שלום לכולם. אני מבקש רק לפתוח, וזה חצי התנצלות, אבל זה לא אשמתי. המארגנים כאן ביקשו שבהרצאה האחרונה שבכל מושב לא תהיה מצגת ולא יהיו דפי מקורות, והחבר'ה כבר עייפים, ומי שרוצה לנוח קצת, שזה תהיה מצגת מושכת תשומת לב. אז אין עכשיו לא מצגת ולא דפי מקורות, כדי להקל על מי שרוצה ככה כבר להרפות קצת קצב האימתני פה של יומיים ש... מדרך הטבע, סיפור סוער וגועש כמו מגילת אסתר, עיני כל נשואות אל סופו, אל חתימתו. מה הקוד הסיום של סיפור מלא צבעים שכזה, שפטר קויפמן פעם כתב, שבתולדות האמונה הישראלית, שמגילת אסתר היא כמו שטיח פרסי מרובה צבעים. זו הגדרה באמת מאוד נכונה, זו מאוד יפה, הכרחים והצבעים והשערות. זה חלק מהמגמה. אני אשתדל לדבר יותר בקול. ובינה עיני כל, טוב, כולנו עיני כל נשואות אל הפרק החותם את המגילה. וסיום מגילת אסתר, איך המגילה נחתמת? מה יש בסוף לומר? טוב, כמו סיום שיר השירים, תשמיעי, מה יש לך לומר? מה יש לומר? זה היה בסדר? מה? וואי, זה מה שהיה מבין. מה? זה כמובן הכל מיד תבינו לעצמי משתלב בשאלה שאני רוצה לפתוח. מה יש בסוף מגילת אסתר שמצדיק את סיום מגילה במקום הזה? עכשיו, הבעיה היא כפולה ומכופלת. כמו שאתם כולכם זוכרים, רגע לפני סוף מגילת אסתר, כלומר רגע לפני פרק י', יש סיום נהדר. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בזה. זה, מבלי להבין את כל הבלגן שיש שם והפסוקים לפני, מה צורך יש בזה, כולנו חשים שזה אקורד סיום קלאסי. והנה פתאום, וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ואיי הים. פתאום כל כך חשוב על הקורא, האם אחשוורוש הצליח לשים מס על כל הארץ, כולל איי הים, יוון, זה ריב ידוע בין הפרסים ליוונים. זה מה שחשוב כל כך לכתוב לומר פה, המס הזה. יש איזו תחושה שמשהו חבוי פה בשאלה מה המגילה רוצה להרוויח בסיום מפתיע שכזה. יש גם מנהג שמן הסתם רבים מכירים אותו פה, מנהג של הליצנים, אבל מנהגי ליצנות זה מנהגים שהולכים ומתפשטים. שלא מרעישים רק בהמן. אצלנו בקהילה שלי יש אותו אחד קבוע, שכשמגיעים למס על הארץ, אז הוא מרעיש גם במעשה. יש, אז זה, אני מבין, אז אם בשביל המנהג, אז אני לא שם. אבל מי שלא נוהג את המנהג הזה, מה הצורך יש בפסוקי החתימה האלה? עכשיו, כמה דברים נאמרו בעניין, אני מבקש ממש על קצה המזלג, רק בכותרות. כלומר, שתיים, שלוש גישות מרכזיות, ולפתח בעיקר שאלה שבעיניי היא הרבה יותר מהותית להבנת כל האופי של הסיפור, מהותו ותפקידו של הסיפור בפרקט. הדבר הראשון שברשותכם רוצה להזכיר זה בעקבות דברי בן עזרא. בן עזרא כבר שיער שהדבר הזה כתוב כאן כי מי הוא יוזם המס הזה? לא אחר מאשר מרדכי היהודי. אומר בן עזרא, מישהו פה יכול להיזכר ביוסף, שמגיע לבית מלכותו של פרעה ופתאום נהיה אחראי לענייני כלכלה, לענייני מנהל כלכלי, אומר בן עזרא, מי שחתום על הגזרות מס האלו, אינו אלא מרדכי. והצד נוסף עשה פה חוקר בשם דאו, שהוא טען, ולמה מה האינטרס של מרדכי? למה זה כל כך חשוב למרדכי? להגדיל את אוצר הממלכה. אז הוא שיער, אותו דאו, שאחרי שבגלל מרדכי ואסתר, המלך הפסיד סכום גדול, 10,000 כיכר כסף, יציא ההמן, לשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם. כלומר, עבור עיבוד היהודים, המן מבטיח למלך 10,000 כיכר כסף. זה סכום אסטרונומי. מתוך ההיסטוריון היווני, היסטוריון סופר היווני, הרידוטוס, אנחנו יודעים לומר שהממלכה החמאנית, הממלכה הפרסית, כמות המס השנתית מכל 127 מדינה שלה, מכל האימפריה כולה, היה 14,000, או 14,567, כיכר כסף לשנה, או 13,456.
תשאלו איזה מין התלבטות מוזרה, למה דווקא שני המספרים האלה, זה לא, זה טריק, בדיוק, זה הדבר הכי שאני זוכר, שזה הולך בדיוק לפי סדר. 14,567. תשמעו, גם לא תזכרו שום דבר מהשיעור, זה ירדוף אחריכם, אתם תראו, זה בסדר. 14,567 כיכר כסף, זה המס השנתי שהממלכה האחרונית קיבלה. המן מציע לבטח 10,000 כיכר כסף. זה סכומי עתק שברור שאין להמן בחשבונו הפרטי, זה עניין בפני עצמו לעמוד בו. אבל בכל מקרה מציע דאוק, ולכן כל כך חשוב לסיפור המגילה, והסתיים בעובדה שמרדכי מחזיר, מפצה את המלך בפיצוי הממלכתי. הדברים מוזרים. לעניות דעתי, המלך בכלל ויתר על הסכום הזה, נכון? הכסף נתון לך, והם לעשות בו כתוב עיניך, בהנחה שהוא ויתר, שאפשר לקרוא ביום אחרת, אבל כנראה הוא ויתר. גם אם הוא לא ויתר, זה כל כך חשוב. בכל מקרה, זו גישה אחת, בעקבות דאב עוד כמה חוקרים מודרניים אחזו בגישה הזו, הרוצה לפתור עצמו בהסבר הזה מוזיק. חוץ מההסבר הזה, ברשותכם, אמרתי, אני רוצה להזכיר בכותרות עוד שני דברים שראוי היה לפתח יותר, אבל אני אפתח דווקא את השלישי. יהיה מי שיאמר שכל תוקפו של הפסוק הזה, של הנתון הזה, שהמלך שם מס על הארץ והיא הים, הוא בדיוק בחוויה המוזרה שהוא מעורר בנו, כלומר, עולם כמנהגו נוהג. יהיה מי שיאמר שהמגילה רוצה לתת לקוראי הסיפור, בסוף תחושה, דע לך, שאפשר לתאר את הסיפור כנס נסתר גדול. כישועת השם שבחווה, מתחת לפני השטח, מפגישה, מפגשים, מזמנת אירועים, המלך נודד, מרדכי נכנס, אבל בשביל זה צריך לדעת לספר סיפור. באותה התקופה, מה המלך עשה בסוף המאורע הזה? האם יש איזה בלגן גדול, האם יש איזו התייחדות של כולם, איזו תיאולוגיה חדשה פורצת לעולם שעוסקת להשגחה, נס, טבע, מדברים על זה בכלל? שום דבר. עולם כמנהגו נוהג. כל מה שיש למלך לעשות זה להטיל מס על הארץ, ויהיה, כלומר לחזור התנהלות מדינית, שלטונית, רגילה. יהיה מי שיאמר שדווקא הפרוריות הזו זה בדיוק מה שהמגילה אומרת. מי שזה מספק אותו, שוב מוזמן. מוזמן הוא יכול, זהו, יכול ללכת, יכול שלא עזר. אבל מי שזה עדיין לא מספק אותו, ואני רוצה שוב רק בכותרת, להציע עוד כיוון מחשבה שגם אותו אני לא אפתח עכשיו. וזה כבר, אני חושב, מתקרב יותר לסוג אירוניה שאכן קיים לאורך הסיפור. בתחילת הסיפור, המלך מוצג, צריך להודות, כמלך נדיב ביותר. זה לא רק שהוא ממלא את כל באי ביתו ביין, לא, ב-180 ימי משתה. 180 ימי משתה. זה חצי שנה. חצי שנה משתה. זה לא רק שהוא נותן כזה שפע של יין לכל דורש. זה לא רק שזה החוק הראשון שהוא מייסד בה בממלכה. השתייה חדת אין אונס. חדת זה כחוק. יש חוק מיוחד בממלכה, שכל אחד יכול לשתות כמה שהוא רוצה. לא מאלצים אותו לשתות יותר מדי. אם הוא לא אוהבות כה, הוא לא חייב אוהב. הוא יכול לשתות ערק. זה ליברליות של מלך. זה החוק הראשון שאנחנו שומעים לו בתוך המגילה. אחרי נדיבות הלב השופעת הזאת, בתחילת הסיפור, הגיע סופו של הסיפור, הוא אומר שהמלך שם מס על הארץ ויהיה הים, ופתאום, שוב, כחלק מהאירוניה הכללית כלפי המלכות, מתגלה מהיכן יש למלך את אוצרותיו. כלומר, נדיבות הלב של השלטון בתחילת הסיפור מוצאת איזה סוג של מענה קצת מגוחך בסופו של הסיפור. אבל, אחרי כל זה, אני, עכשיו באמת מתחילה ההרצאה שלי, בסדר? אני אומר רק למארגנים. כלומר, עכשיו אני מבקש להתחיל לספור את החצי שעה. כי אני רוצה ברשותכם לפתוח נושא אחר, נושא אחר לגמרי, אבל שאני מרגיש שפרק י' כולו מנהל איתו דיאלוג מאוד אינטנסיבי, גם עם מרומז. יש התלבטות מאוד גדולה, כמעט מלחמת עולם. בשאלה, מלחמת עולם, אני מתכוון בין פרשני המגילה או לחוקריה, מה היחסה של המגילה לגלות? מה מגילת אסתר יש לה לומר, מה את חושבת, על הפזורה היהודית אשר בפרס? זו באמת שאלה כבדה מאוד. ראוי לזכור את זה באופנים מאוד רחבים, זה מתחיל, המתח עצמו מתחיל כבר מדרשי חז"ל, איך להעריך את הפזורה היהודית אשר שם. אבל אני רוצה ברשותכם לרגע רק בשביל לסבר את האוזן, לומר ש...
בשנת 1973 כתב מאמר חוקר בשם המפרי, שהמאמר הזה עשה רושם גדול מאוד, כמעט הפך להיות אבן יסוד בחקר מגילת אסתר, ובו הוא טעה שלא די בזה שמגילת אסתר לא שוללת את הגלות, אלא אדרבה, אחת מהמגמות העיקריות של סיפור המגילה, הוא לומר, לעודד את היהודים שנמצאים בגלות, הנה, אפשר להסתדר גם שם. אפשר להסתדר גם בגלות. ומה המודל שמגילת אסתר מציעה ליהודי הפזורה? נאמנות כפולה. נאמנות כפולה לא מתוך איזה מתח, לא מתוך איזה אמביוולנטיות פנימית שקורעת את אותו יהודי, מה תעודת הזהות שלי, האם אני יהודי, האם אני פרסי, לא. והוא קורא את פרק י' ואומר, עיקרו של פרק י', מה שהוא בא ללמד אותנו? זה שבוא תראה איך מרדכי אכן נאמן למלך לגמרי, אבל גם נאמן לבני עמו לגמרי. אני מזכיר לנו שוב את הפסוקים, וכולכם זוכרים אותם בעל פה. ויעש המלך אחשוורוש מס על ארץ ויהיה. וכל מעשה תוקפו וגבורתו, פרשת גדולת מרדכי שגידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, כי מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש. ובואו נוסיף כאן מיכל גיסא. וגדול היהודים ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, דובר שלום לכל זרוע, מעיד אביס. כך קורא המפריס, וכאמור בעקבותיו רבים מאוד בפרשנות המודרנית למגילה. אבל האומנם כך, ואני מבקש באמת בדקות שיש לנו פה, להציע ממש קריאה הפוכה. קריאה הפוכה שראוי לעבור על כל המגילה כולה, ולראות מה המגילה חושבת על עולם הגלות, אבל זה אין לנו זמן לזה, אני רוצה להתמקד באמת רק בסופה של המגילה. רק בפרק י', לקרוא את פרק י' מחדש, אבל לקרוא את פרק י' עם משקפיים מאוד, מאוד ספציפיות. טוב, שאני מבקש להרכיב על אפנו, זה המשקפיים, מה שאתם אוהבים לכנות, קריאה אינטרטקסטואלית. או מה שחלקכם עוד יותר אוהבים לכנות, הרמזים, אנלוגיות, אלוזיות, כל העולם הזה, כלומר, מה שפעם כינו גזירה שווה, ואין גזירה שווה. כלומר, שיש ביטויי לשון שמצויים בסיפור אחד, ותפקידם לזרוק את הקורא לסיפור. שיש צירופי מילים, ביטויי לשון, לפעמים גם עלילה של ממש, שהיא מצויה בתוך תחום מסוים, אבל היא זורקת את הקורא, טוב, במין קריאה אינטרטקסטואלית, לסיפור אחר גם. הדבר הזה מאוד רחב באופן כללי, בספרות כידוע, גם בספרות המקרא, הדבר הזה היום מאוד ידוע כבר לכל, אבל צריך לומר שמגילת אסתר התאהבה באמצעי הספרותי הזה. אני חושב שלא אגזים אם הוא אמר, שלעניות דעתי, מה זה לא אגזים? נגיד לעניות דעתי, מה נותר לי להגזים? לולא דמסתפינא, בסדר? לולא דמסתפינא, הייתי אומר, שאין עוד ספר בתנ״ך שמממש בצורה כל כך אינטנסיבית את האמצעי הספרותי הזה, של לזרוק את הקורא לסיפור אחר, כמו מגילת אסתר. עכשיו תראו, יושב פה הדקן, אם הוא לא מתפרץ וחולק, אז יש לנו אישור רשמי, שכך הוא הדקן. אני חושב שאני לא מגזים, שאין תמונה לאורך הסיפור, אין תמונה לאורך סיפור המגילה, שלא זורקת את הקורא, לפחות לסיפור מקראי אחר. אבל כשהם מגיעים לפרק י', עכשיו השאלה עד כמה אתם יכולים להיות נדיבי לב, טוב, עד כמה אתם יכולים להיות מופרעי תודעה, זאת אומרת, עד כמה אתם מוכנים שכל צירוף קטן באמת התפקיד שלו אולי להניע פה איזה תזכורת בסיפור אחר, ואז בואו נראה אם אנחנו נזכרים בכל מיני סיפורים אחרים, מה זה עושה לפרק י'. אז אני מתחיל לקרוא, טוב, שוב, בסוף נגיע גם למס. הדבר הראשון הבולט ביותר שרבים העירו עליו, זה תיאור גדולת המלך בלשון הבאה, כל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי, אשר גדלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. במה כולכם נזכרים ישר? נכון? תראו איזו סטטיסטיקה. 100% מהיושבים והיושבות פה נזכרו בזה הרגע בפורמולה הקבועה הזו מספרי מלכים בדברי הימים. וכל יתר מעשיו ודבורתיו, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל, למלכי יהודה, תלו. עכשיו, זו נוסחה כל כך קבועה בספרי מלכים ודברי הימים, שקשה לשער שהמגילה כותבת את זה פה באיזה מין תמימות, במקרה התפלק הביטוי הזה, אין מצב. יש פה רצון מכוון, לעניות דעתי, ליצור גשר. הם
הבנתי. ראיתם את השורה של לאה גולדברג, מימים לבנים? ישרים וגבוהים וגשרים. זה היה לכבוד המושב הזה. זה ניסיון ליצור גשר בין הסיפור הזה שלפנינו, בין התמונה החותמת המגילה, לבין ספרי מלכים ודברי הימים. אבל בשביל מה זה בא? מה התפקיד של זה? אז יש שוב חוקר חשוב שכתב פירוש עליהם מגילת אסתר, בשם בוש, פרידריק בוש, והוא טען שמה ההדהוד הזה עושה לקורא. פתאום הקורא נזכר במלכי ישראל, במלכי יהודה. מה זה עושה? זה משווה למרדכי גם מה מעמד כשל מלכי ישראל ויהודה. כשהמגילה רוצה לצבוע את מרדכי, זה לא איזה... אמנם הוא בגלות הרחוקה, אמנם הוא מפרס, אבל הוא כן מלך ישראלי לכל דבר. אם נאמץ את גישתו, לכאורה, הנה, הוכחנו עוד את השיטה שרוצה לראות בקיום היהודי בגלות אפשרות ריאלית. הנה, זה מה שהמגילה רוצה לומר. יש איזה מלך ישראלי שניתן לו לפרס, וזה לגיטימי. אבל נדמה לי שיש פה איזה פספוס קל, אבל הפספוס הקל הופך להיות פספוס דרמטי במשמעות. כי מי שמתואר פה שגדולתו כתובה בספר דברי הימים למלכי מדי ופרס, הוא כנראה לא מרדכי. אפשר לקרוא גם ככה, אבל זו הקריאה פחות נוחה. יש פה תיאור של המלך. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויין, וכל מעשה תוקפו של מי? של המלך. וגבורתו של מי? של המלך. ופרשת גדולת מרדכי. כן, גם זה. אבל כל אלו כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כבר לא מרדכי מוצב פה כאיזה מלך גדול שקורותיו נרשמות בהיסטוריה, בכרוניקה ההיסטורית של הממלכה האחמנית הפרסית. אלא המגילה מסיימת ולומר לקורא, תשמע, קראת סיפור אחד על המלך? סיפור מגילת אסתר? מה קרה למלך? יש עוד הרבה סיפורים. עוד הרבה סיפורים שבהם אתה יכול לראות את גדולת המלך, את תוקפו, את גבורתו. אבל אנחנו לא נטריח אותך פה עכשיו, סך הכל בכל זאת, התנ"ך מיועד לעם ישראל. לא נעים להטריח, נכון? תחשבו איזו ארוכה הייתה התפילה בפורים. והיינו צריכים לקרוא על עוד מעללים של המלך או מה הוא עשה בכל מיני איי יוון למיניהם. אז המגילה מסכמת ואומרת, זה סיפור אחד על המלך. יש עוד הרבה סיפורים על המלך. כולם נמצאים בהיסטוריה הפרסית, גם הסיפור הזה, אבל נוספים אחרים. עכשיו, כולכם מסתכלים עליי בעיניים תמהות, ובצדק. זה סיפור המגילה. סיפור המגילה הוא עוד סיפור אחד מתוקפו של המלך אחשוורוש, ושביל זה המגילה נכתבה, זה מה שמעניין אותנו? לשמוע על גדולתו של המלך אחשוורוש? הסיפור נפתח בהצלת המלך. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מאוד ובעד כוש, 7 ו-20 מאה מדינה. בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש, הכיסא מלכותו, מספרים את סיפורו. והנה הסיפור פה נחתם בתיאור גדולת המלך, שסיפורו שלא כתוב על ספר דברי הימים. מה אני מרגיש שקורה פה? בגלל אסתר סיפור שרוצה לספר על היהודים, כל אחד מבין את זה. אבל הסיפור היהודי נטוע בתוך מסגרת פרסית. הסיפור היהודי לא יכול להרים ראש. אין לו מקום. אין לו מקום להיכתב. אין קלף. כי הקלף הארץ ישראלי לא זמין שם בפרס. אין להם אלא לכתוב על קלף פרסי. אבל המסגרת הפרסית הזו שבתוכה נתון הסיפור, זה להתחיל מבהי במאה אחשוורוש. בוא תשמע את תוקפו של המלך. הסיום מסתיים בגדולת אחשוורוש. ובאמצע תמון מבצבץ, כמעט מפחד להרים ראש. סיפור יהודי על כמעט השמדה טוטלית וכמעט הצלה. אבל כל זה קורה בהיחבא בתוך המסגרת הפרסית. או אם תרצו מימוש ספרותי, אני חושב, בוטה לדבר, בסיום מגילת אסתר יש שני ספרים. ספר אחד בסוף פרק ט', בפרק הקודם, שציפינו שהוא זה שיחתום את הספר. שם נכתב, הוא מאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. באיזה ספר? אולי הספר הזה. כלומר, אולי מגילת אסתר. פה נכתב, תועד באיזה ספר, הבקשה של אסתר לקיים את ימי הפורים. למה ישראל כל כך ממענים לשמוע את ימי הפורים? זה נושא לעשות לו בפני עצמו. אבל בכל מקרה, בסוף אסתר משחרר. וזה נכתב בספר. זה ספר פנימי, יהודי, סודי, שעוסק בתרבות העם, בעיצוב תרבותו לדורות, וזכרם ויעשות מזרם. אבל מיד יש עוד ספר, על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. הסיפור היהודי נטוע בתוך סיפור פרסי,
כלומר, בלשונם של חז"ל, או בחז"ל אולי הם הראשונים לחלוק על הנקבי, אני חושב שאפילו יש איזה ניסוח כזה בבבלי ובמגילה, נכון? שלא כמו הנקבי, נבדוק שם. אבל חז"ל הרי שאלו את עצמם האם נגיד עליהם בפורים, שזו שאלה נהדרת, ממש שאלה מצוינת, האם נגיד עליהם בפורים? ואם אומרים עליהם, זה אומר שיש את הסיפור happy end. ואם לא אומרים עליהם, זה אומר שחסר משהו. וההכרעה היא לא לומר עליהם. ואחת הדעות שהגמרא מביאה, מסכת מגילה, זה הקאדי עבדי אחשוורוש, אמן. בסיום הסיפור עדיין אנחנו עבדיו של אחשוורוש. אין פה גאולה, אין פה ישועה, אין פה, הסיפור לא מגיע לתכליתו, אנחנו עדיין תקועים שם בתוך הגלות, ומהבחינה הזאת, אני מרגיש ממש ההפך ממה שהציע הנקוויז, הספר דברי הימים למלכי מתי ופרס, שופך מים צוננים על גדולתו של מרדכי. אתה אולי גדול מאוד, שבחים רבים ראויים לך, אבל אתה חלק מהכרוניקה הפרסית. אתה מצוי בתוך גנזכים של הממלכה האחרונה. זה דבר ראשון. אנחנו רק בתחילת הדרך. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היתרון בלהיות אחרון, וגם קיבלתי אישור מיוחד מהמארגנים, שהמושב הבא מתחיל חצי שעה אחרי. כלומר, אני באמת יש לי חופש, סליחה שאני מגלה לכם, אבל יש לי חופש עצום. בסדר, אז מי שמרגיש לא בנוח, אין לו מה לעשות עם זה. טוב, הלאה. בהערת אגב, נסתכל על השעון ובאמת הוא מתחיל להיבהל, אבל אז רק יותר בקיצור, שאם אנחנו מנסים לקפוץ ממקום למקום, אז ראוי לקפוץ גם בתוך המגילה עצמה. כי תיאור גדולת מרדכי, בכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים של הלן ולן. הצירוף הזה אשר גידלו המלך, מהדהד פה למישהו מוכר, זה מופיע רק בגילת אסתר, אבל איפה? נכון, נכון, אני מתכוון לפרק ה' זה פרק ה', זה, אנחנו אומרים אותו דבר, אבל זה בפרק ה' כשהמן מספר, אז זה לא שקורה. בפרק ה' כשהמן חוזר אל ביתו, הוא לא כועס מאוד, כי מרדכי לא הסכים לכרוע ולהשתחוות לו אחרי כל הבלגן. אחרי הגזרות, אחרי צום, אחרי שמרדכי שולח את אסתר למסירות נפש, מרדכי לא מוכן לעשות כמעט הדבר הכי מתבקש, לחזור בו מאי ההשתחוויה, הוא לא קורא לא להשתחווה. המן רואה את זה ויוצא מדעתו, חוזר הביתה, שם הוא יקבל עצה טובה, לא, לתלות את מרדכי על עץ. אבל רגע לפני העצה הטובה, המן מספר לאנשי ביתו את מעמדו האיתן. שם הוא אומר להם, יספר להם המן את כבוד אשרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך. כל אשר גידלו המלך, אומר המן, שמה, ומוסיף, אף לא הביאה אסתר, המלכה אל המשתה אשר עשת, כי היא מותי, וגם למחר אני קר אולי עם המלך. הוא מרגיש מאוד על הסוס, אבל הוא מרגיש ברגע הזה שהוא על הסוס, והנה בדיוק אותו צירוף לשני, בדיוק אותו צירוף. אומרת המגילה על מרדכי בסוף הסיפור. ופרשת מרדכי, אשר גידלו המלך. והקורא כמעט לא יכול שלא להשוות בין אשר גידלו המלך ההוא לאשר גידלו המלך הזה. ומי שלא זוכר, אשר גידלו המלך ההוא היה, בשלב ההוא כבר, היה אשליה גדולה שהמן היה נתון בה. הוא חשב שזה שהוא מוזמן למשלי אסתר, זה מורה על אף לא הביאה אסתר, המלכה, למשתה אשר עשת, קיים אותי, הוא חשב שזה מורה על גדולתו. אבל אנחנו הקוראים כבר שם, מבינים שזו כבר מפלתו. מה זה אומר? שמרדכי זוכה עכשיו להיות גדול כהמן. האומנם זה שבח יציב בממלכת אחשוורוש? האומנם זה מעמד איתן? מישהו יכול לתקוע לנו מה יקרה עוד חודש? מה יקרה עוד חצי שנה? זה מלכות הפחפחה, מלכות הזאת. אני ממשיך. טוב, אני ממשיך. אם אתם עדיין איתי, אז רגע לפני שנגיע למס. אני רוצה להיות באמת, באמת אמיץ לב. עכשיו אני זקוק לזה בשביל זה לאומץ. אנא, היו לי קבוצת תמיכה אוהבת. כי אני רוצה להמר על עוד שתי אסוציאציות שאחרים יצאים, אני אזכיר אותם מיד, שליבי מגמגם בהם. אבל אם הם צודקים, אז זה הוכחה גמורה. שהצדיק איתנו שהמגילה לא עגל לגלות ולמעמד מרדכי ולכל הסוף של הסיפור. אבל בשביל זה צריך באמת להיות עם נפש שמוכנה להתנורע. ולא ככה, אתם יודעים, בואו נהיה קצת יותר בעלי תאוסה. חוקר בשם האוט, ותיק, עתיק, כאן כבר ב-1908,
הציע שמאחורי הפסוקים הבאים יש מזמור תהילים. מאחורי הפסוקים, כי מרדכי היהודי, משנה המלך אשדור, זה לא חשוב, אבל מעכשיו, וגדול היהודים, ורצוי לרוב אחד, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרעו. אז הוא הציע, הוא אומר, ברור לי שתהילים קכ"ב נמצא פה ברגע. הוא כתב את זה בחד משמעית. למה? כי שם נאמר, למען החי ורעי אדברן השלום בך, למען בית, אדוני אלוהינו, אבקשה טוב לך. אז הוא אומר, יש לנו פה את הכל. יש פה רצוי לרוב אחיו, למען החי, דורש טוב לעמו. אבקשה טוב, דובר שלום, אדברן השלום. כלומר, הסטטיסטית הוא צודק. יש פה איסוף מילים שכולם נמצאים בפסוק אחד פה, בפסוק אחד פה. איכשהו אני מגמגר פה, כי זה נשמע לי לא אדוק פה משהו, זה לא בדיוק אותו הקשר. אבל אם הוא צודק, זו חגיגה. כי אם הוא צודק, אני רק רוצה להזכיר לכם על מה המזמור מדבר. שמחתי ואומרים לי בית השם אליך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה תהיה שחוברה לה יחדיו, ששם עלו שבטים שבטי יח, כי שמה ישבו כיסאות למשפט. שמה ישבו כיסאות למשפט. מרדכי היהודי, אל תדאגו, יושב בשער המלך, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זר. אם הוא צודק, האירוניה פה היא אירוניה כואבת. כלומר, המגילה שמה כצבע רקע, אתם יודעים, זה כמו, נכון, יש מוזיקת רקע לכל סצנה, לכל סרט טוב, יש מוזיקת רקע. די להחליט את מוזיקת הרקע, והסצנה מקבלת תהודה אחרת לגמרי, זה הופך מטרגי לקומי. זה הופך ממתח למחויב, נכון? זה ברור. אם הוא צודק, אז זה המוזיקת רקע לפסוקים האלה? שיר הלל ירושלים מכיסאות בית דוד היושבים במשפט בירושלים, כשאנחנו שומעים על שלטונו של מרדכי תחת חסות המלך הפרסי שם בבש. זה הופך לקריאה, אני חושב, ביקורתית. ואם אתם, אני רואה שאף אחד עדיין לא זורק עליי לתרוגים, אז אם אתם עדיין כאלה נדיבי לב, אז אני מבקש לעשות גם את הצעד הנוסף. והצעד הנוסף, ואז נגיע למס, אני זוכר שהמס הוא המטרה שלנו, אבל רגע לפני המס אני רוצה להזכיר גם דברים שכתב עמוס חכם. עמוס חכם פירש את אסתר בסדרת דעת מקרא, ושני המשפטים האחרונים שהוא כותב על כל הפירוש הם: ובשבח גדול זה, הוא מתאר קודם את מרדכי הדואג ליהודים, ואז הוא כותב, ובשבח גדול זה מסתיימת המגילה, ובייחוד בשלום לכל זרעו, שכל הברכות מסתיימות בשלום. והצירוף שלום לכל זרעו רומז לדברי הנביא, והיך הנהר שלומך, והיך החול זרעך. זה ישעיהו מיכה. והיך הנהר שלומך, והיך החול זרעך. שלום וזרעך, הרגיש עמוס חכם שזה שולח אותנו לישעיהו מיכה. ישעיהו? מ"ח. ישעיהו מ"ח. עכשיו אני אומר בכנות. אני, שאלו אותי אם זה משכנע אותי, אני באמת מסופק מאוד. לא מספיק זה שכתוב דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו, זה נכון, אני לא יודע אם יש עוד שלום וזרעך ביחד, יכול להיות שאין לו. זה לא מספיק מובן. אבל שוב, אם מישהו בכל זאת איתו, טוב, אם מישהו פה מאמץ את דבריו של עמוס חכם, וחושב שבאמת דברי ישעיהו נמצאים פה כרקע לתמונה הזאת, אז אתם, מישהו זוכר מכיר מההקשר של ישעיה במחה? אני מקריא, אני רק מקריא, בלי להגיד מאום, זה יספיק פה, בסדר? כה אמר השם ואהלך קדוש ישראל, אני השם אלוהיך מלמדך להועיל, מדריכך בדרך תלך. לו הקשבת למצוותיי, והיך הנהר שלומך, וצדקתך כגלי הים, והיך החול זרעך וצאצאי מאיך כמעותיו של הים, לא עושה ברורן, לא יקרת ולא ישמד שמו מלפניו. בפסוק הבא, צאו מבבל, ברחו מכסדים בכל רינה, הגידו, השמיעו זאת, הוציאו עד קצה הארץ, אמרו גאל השם עבדו יעקב. אם הוא צודק, אז אתם יודעים, הטיעון האחרון, כבוד השופט. אני יכול להשאיר. אם צודק עמוס חכם, שבאמת המגילה שולחת לישעיהו מ"ח, מה שכתוב שם בישעיהו מ"ח זה צאו מבבל, תרוצו כבר לארץ ישראל, מה אתם עושים פה? טוב, אני מתקשר עכשיו לשתי ארצות הקוראים.
מה, תפסיקו להיות שם. וזה מה שיש למגילה, זה האקורד הסיום של המגילה. אבל אני שוב גם אני אומר בעדינות ובזהירות, כי אני מבין לגמגם האומנם הזיקה הזו היא זיקה מספיק חזקה. בכל מקרה, אני רוצה עכשיו לסיים בזיקה האחרונה, שבעיניי היא ברורה לעניות דעתי, והיא תגלה את סודו של המס. למה באמת המס הזה כל כך חשוב? ויעש המלך אחשוורוש מס על הארץ ויין. אם אתם איתי באווירה האינטרטקסטואלית הזו של להיזרק לסיפורים אחרים, כמגמת כל פרקיות, או לפחות כמה שהוא רומז אליו, מתחת לפני השטח, אז כידוע לכם, הסיפור שבגלל אסתר מנהלת איתו את הדיאלוג הרחב ביותר, המורכב ביותר, זה סיפור יוסף. סיפור יוסף ניצב כרקע למגילת אסתר לא רק בתמונה כזו או אחרת, אלא לאורך כל סיפור מגילת אסתר הקורא נזרק שוב ושוב לסיפור יוסף, ורבים העירו על זה. די להיזכר בדברי עבדי המן למרדכי, מדוע אתה עובר קצת המלך? אז אמר שם, והיא כאומרם אליו יום, יום, יום ויום, ולא שמע עליהם, ויגידו לאמן לראות העבדו דברי מרדכי, כבין הם אשר הוא יהודי. הצירוף הזה, והיא כאומרם אליו יום, יום, ולא שמע עליהם, זה ציטוט מיוסף ולשת פוטיפר, שהיא מתוארת כ-והיא כדברה אל יוסף יום ויום, ולא שמע אליה. נשכב אימה להיות אצלה. נשכב אצלה להיות אימה. אז זה מתחיל משם. זה ממשיך בהסרת הטבעת להמן למרדכי, בדיוק באותה לשון כמו ויעשה פרעה את הבעתו מידו, מעל ידו, ויתנה ליוסף. זה בתיאור גדולת מרדכי עם הבגדים, בדיוק כמו גדולת יוסף. רבים כתבו את המשאר שרבים היושבים פה כבר בתוך הסיפור הזה, ומי שלא מוזמן לקרוא למשל, שוב במבוא לדעת מקרא, יש שם סיכום תמציתי ויפה של כל השבועות האלו, זה בורות. הנפריז עצמו, שרצה לטעון שמגילת אסתר בא לעודד את יהודי הגלות, בנה הרבה על ההשוואה הזאת. ואמר, הנה, המגילה רוצה לומר לנו, כמו שיוסף עלה לגדולה ועלה למלוכה בחצר פרעה, וכך הוא דאג לבני עמו, כך גם מרדכי, בדיוק כמו יוסף, עולה לגדולה, מרחב אסתר, עולים לגדולה, דואגים לבני עמו. לכאורה, משכנע לבנה. אבל פתאום בא פרק י' ורומז להמשך הסיפור. ויישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה. הצירוף לשיא מס מופיע בעוד סיפור מקראי אחד. וזה בתחילת ספר שמות. וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו וסבלותו. אם מגילת אסתר באמת נחתמת בהדהוד הקטן הזה, אז הנה כל התזכורת ליוסף, כל האנלוגיה לסיפור יוסף, מקבל לו פתאום את המשמעות הכואבת שלו. מצד אחד, באמת המגילה מסתיימת עם משטרות שכל היהודים עושים, וכולנו עלו בפורים, גם מי שלא נוהג לשתות בפורים, מרשה לעצמו לשתות קצת יותר ממה שהוא רגיל לאורך כל השנה כולה, ובאמת זה מה שקורה כלפי החוץ. אבל המגילה זורקת את הקורא גם לשלב האחרון בסיפור יוסף. ספר בראשית נחתם ביוסף השאלה לגדולה, אבל יש עוד פרק בחיי האומה. שזה החומה שבא בתו, וזה פתאום עינוי, וזה פתאום סבל, ופתאום וישימו עליו שרי ניסים למען ענותו וסבלותם. ויהי ונערי מסכנות לפרעה. והמגילה רומזת אולי כלפי חוץ, הכל מסתיים כאן בהפי אנד, אבל יש עוד פרק, פרק י"א. צריך לכתוב שהוא כבר לא כתוב בתוך סיפור המגילה, אבל המגילה רומזת אליו, או לפחות לחשש מפנים. כמובן לא חייב לקרות, אבל כל עוד ישראל נמצאים שם בגלות, הוא עלול לקרות. ומהבחינה הזו מגילת אסתר הופכת להיות כמעט 180 מעלות לנטייה המחקרית המודרנית שטוענת שמגילת אסתר מפרגנת לגלות ואוהדת את העולם הזה ואותה פתאום אפשר לחיות בגלות. לפי הקריאה הזו, לפי ההיזרקות שלנו לסיפורי רקע אחרים מתוך פרק י', מתברר שאדרבה ואדרבה מגילת אסתר רוצה לומר אפשר בישועת השם להתקיים בגלות, אבל זה לא יכול להיות סוף פסוק. סוף הפסוק חייב להיות בסופו של דבר כשחוזרים לארץ ישראל. תודה רבה לכולכם.